סבתא זימבול בחר. סבתא זימבול בחר, שזו הסבתא שלי, אשתו של מיכאל בחר, שהיה בכיס פלוג'ה. לאחר שההורים שלי באו לחתונה שלי, והם נשארו פה בגלל שאבי נפטר פה, הסבתא באה אחרי זה כתיירת לגור אצל אמא שלי ביפו. לאחר פטירתה היא נקברה ברחובות, ועד היום הזה היא ברחובות. איזה בית קברות? בית העלמין ברחובות. יש רק אחד? יש שניים אני חושב, אני לא יודע. אבל יש לי את המספר והכל.